בלי תאורה אין לך סרט. הכל בנוי על תאורה. בחצויה היה איזשהו קונספט מסוים, ללכת לכיוון של משהו מאוד דרמטי. מבחינת מחשבה שלי על תאורה, זה איך אני עושה בלוקיישנים שנתנו לי, איך אני מאיר אותם. אוקיי, אז עכשיו אנחנו בבית ספר, זאת הכניסה. כרגע יש פה כאילו שמש. לפעמים שאני מצלמת אז איזה 8 בערב, אני בטוחה שעדיין שמש בחוץ, אבל אז אני יוצאת החוצה ואני רואה שחושך, אז אני מתבאסת. בית הספר עצמו מבחינתו, בקונספט הבסיסי שלו, הוא דבר הרבה יותר מואר. הוא גם קורה באמצע יום. החללים של ארדק והחללים של כל הערפדים, זה חללים שלרוב לילה. אני חושב שכל הכוונה הייתה לעשות אווירה ספוקית למדי. הפוך, פתוח, זה סוגר, עכשיו תפתח, זה סגר לגמרי. דרך העבודה שאנחנו עובדים פה, זה לא שאני יושב ומתכננים שוטים וכל הדברים שאני רגיל לעשות בסרטים או דרמות. תראה, כל יום זו הייתה חוויה מעניינת, אתה יודע, כאילו לנסות לפצח יום ולגמור אותו. אתה יודע, הימים האלה ימים מאוד מאוד קשים, מאוד מאוד עמוסים, שלא נותנים לך הרבה אוויר לנשימה. סטדיקאם זה מכשיר שנותן לך אפשרות להזיז מצלמה במקומות מאוד לא נוחים, מאוד כבד, מאוד לא ידידותי לסביבה, אני קורא לזה מאוד מאוד כבד. היתרונות הגדולים שלו שהוא פשוט מאוד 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 זמין, מאוד מאוד נוח, מאוד מאוד מהיר לפעולה. בהפקה כזאת זה הצלה ענקית. יהיה מעניין לראות את התוצאה הסופית על המסך. נחמד תמיד לראות כאילו מה שעשית ושזה מצליח. דבר ראשון שיהיו הרבה צופים, זה הציפיות של כל אחד.